אנחנו מציינים היום 40 שנה לביקור ההיסטורי של נשיא מצרים אנואר סאדאת בירושלים ובישראל. הנשיא סאדאת עשה אז צעד מאוד אמיץ. הוא בא לכנסת ובא לישראל להתקבל בברכה על ידי העם כולו. מאז השלום עם מצרים החזיק מעמד חרף עליות ומורדות, והיום מצרים וישראל וגם מדינות אחרות נמצאות בצד אחד של המתרס במאבק עיקש מול הטרור של האסלאם הקיצוני על פלגיו השונים, והדבר הזה תורם תרומה משמעותית לביטחון ישראל. אני מקווה שבהמשך הוא גם יתרום להרחבת מעגל השלום.